לגמרי. טוב, אז ערב טוב וברוכים הבאים לוובינר העברית בחזית, אירוע שבמסגרתו אנחנו נשמע ממומחי האוניברסיטה העברית על זירות המלחמה ואינטרסים פוליטיים וגלובליים. המטרה שלנו באירוע הזה היא לנסות לעשות קצת סדר באי הסדר, וגם בעצם ליצור לנו קהילה שלומדת ומלמדת גם מחוץ לכותלי האוניברסיטה. וחשוב לנו בעצם בתור חוקרים ומרצים ללמוד ממה ועל מה שקורה לנו בימים הקשים האלה, ולכן החלטנו ליזום את האירוע הזה כבר כאן וכבר עכשיו. אני אגיד כמה מילים ואז נתחיל בדברי ברכה לפני שיתחילו הדוברים. אז קודם כל אני אציג גם את עצמי, שמי פרופסור אורנה נפתלי מהחוג ללימודי אסיה בפקולטה למדעי הרוח. האירוע של היום יכלול הרצאות קצרות של 10 דקות כל אחת מפי 4 דוברים, אותם אני אציג בהמשך. בתום 4 הרצאות כל דובר או דוברת יענו על שאלה נבחרת מתוך שאלות שנשלחו על ידי המשתתפים מבעוד מועד, על ידי אנשים שנרשמו לאירוע. וזאת תהיה המתכונת. אפשר יהיה אולי גם לשלוח שאלות, אופרי, את אמרת שתהיה אפשרות אולי דרך קובץ, אבל אנחנו מוגבלים בזמן, אז קחו את זה בחשבון. לפני שנתחיל עם הדוברים, דברי פתיחה קצרים של דיקן הפקולטה למדעי הרוח, פרופסור ניסים אוטמזגין. ניסים, בבקשה. תודה אורנה ושלום לכולם, ערב טוב. אני מאוד שמח שיש את הוובינר הזה. אנחנו שומעים כל כך הרבה דברים בימים האחרונים בחדשות, באינטרנט, במדיה החברתית, ואני מקווה שהדוברים, זוהי תרומתנו הצנועה לשיח הציבורי. הדוברים הם כמובן מומחים בתחומם. יש הרבה מאוד ידע בתוך הפקולטה שלנו, יש הרבה מאוד עומק בפקולטה שלנו, וזו הדרך שלנו גם להדק את הקהילה בימים האלה, אבל גם לתרום דרך הידע שלנו לחברה הישראלית בכללותה. אני רוצה מאוד להודות לדוברים, להודות לאורנה ולהודות לאופרי שארגנה את הכל, ושיהיה בהצלחה. זוהי רק ההתחלה, יהיו לנו עוד כמה וובינרים בהמשך. תודה והמשך ערב נעים. Okay, תודה ניסים. אז אני אפתח בהצגת הדובר הראשון שלנו. אני מזכירה שוב, יהיו לנו 4 הרצאות קצרות, ואחר כך הדוברים יענו על שאלות שאספנו מראש. אז הדובר הראשון שלנו הוא אלי פודה, פרופסור מן המניין בחוג ללימודי האסלאם והמזרח התיכון באוניברסיטה העברית, עומד בראש הקתדרה להיסטוריה של עמי האסלאם על שם במברגר ופולט. תחומי מחקורו העיקריים הם היסטוריה של מצרים בעידן המודרני, המערכת הפוליטית הבין-ערבית, יחסי ישראל ערב, חינוך בעולם הערבי ולימודי ישראל במזרח התיכון. בעבר כיהן בתפקיד ראש החוג ללימודי האסלאם במזרח התיכון. בין השנים 2016 עד 2021 כיהן כנשיא האגודה הישראלית ללימודי המזרח התיכון והאסלאם, ומשמש כחבר הנהלה במתווים, המכון הישראלי למדיניות חוץ אזורית, מאז הקמתו ב-2011. אלי, בבקשה. אוקיי, שלום רב לכולם, לכל המאזינים, צופים, שומעים אותי, נכון? כן, אוקיי. טוב, אני אפתח ואני אומר, 10 דקות זה כמובן מאוד קצר, ואי אפשר לגעת בכל הנושאים, אז אני רק אפנה אתכם, כי באמת אני משתדל להוציא כל מיני דברים החוצה, אז מי שירצה קצת להרחיב, אז קודם כל יש פודקאסט שיצא בדמרקר, ועוסק בענייני השעה, ויש גם מאמרים שונים שפורסמו, בעיקר במאקו N12, כאשר האחרון שבהם ממש בשעה הזאת, ואני גם אומר משהו בנושא שעוסק המאמר הזה. תראו, באופן כללי, אי אפשר שלא להתחיל ולומר משהו לגבי ההיבט המעצמתי, כיוון שאנחנו עוסקים בסוגיה במקור בילטרלית לכאורה, ישראל פלסטינים, ישראל חמאס, אבל כמו הרבה פעמים בעבר, הסוגיה הזאת מהר מאוד הפכה להיות לסוגיה אזורית, וגם אפילו מעצמתית. אז בואו נלך מהרמה העליונה לרמה התחתונה, ובכל דבר ננסה לומר כמה דברים מרכזיים. לגבי הרמה המעצמתית, אני לא אכביר מילים, זה גם לא התחום העיסוק העיקרי שלי, אבל אי אפשר שלא לציין כמובן את המעורבות האמריקאית הממש יוצא דופן. וצריך להבין שבכל המלחמות הקודמות, האמריקאים לא הגיבו
כפי שהם הגיבו כעת. זאת אומרת, אמנם הייתה רכבת אווירית מאוד משמעותית ב-73, מלחמת ששת הימים הייתה כמובן מאוד קצרה, 48 זה היה ממש ההתחלה. זאת אומרת, יש לנו כאן הסיוע המשמעותי, וגם ההגעה של נוסעות מטוסים ויחידות הגנה וכולי, כלומר, זה דבר שלא קרה בעבר, והוא מצביע גם על החשיבות העצומה שהאמריקאים יחסים למה שקורה כאן, החששות שלהם כמובן מההידרדרות האזורית, אבל גם הם הבינו מהר מאוד, כמו שכולנו מבינים, שמדובר פה במאבק שהוא חורג ויוצא מהתחום הצר של הסכסוך הישראלי-ערבי, והוא בעצם מקיף חלקים משמעותיים מהמערכת האזורית, וכאן אני אעסוק במערכת האזורית. אז מצד אחד יש לנו את החלוקה הפשטנית משהו, אבל אתם יודעים, היא עובדת, ולכן נחזור עליה. מה שנקרא בגדול ציר ההתנגדות, מוקאומה בערבית, והציר הזה כמובן מובילה אותו איראן, שהיא לא מדינה ערבית, ויש לה שלוחים, פרוקסיז, שהם קודם כל הם שיעים. זה החיזבאללה, אלה הם מיליציות בעיראק, ואלה הם גם החות'ים בתימן. על כל אחד מהדברים האלה, אם יהיה אחרי זה זמן ויהיו שאלות, אז אני יכול להרחיב קצת יותר. אל הקבוצה הזאת כמובן נמצאת גם סוריה, גם שהיא לאחר מלחמת אזרחים, אז באופן כללי היא פעילה פחות, היא עסוקה בעיקר בעצמה, אבל אנחנו רואים שסוריה גם היא מעורבת. בסוריה שולטים האלווים, צריך לומר, האלווים הם לדעת רבים כופרים, אבל מבחינתם ומבחינת כמה אחרים, הם למעשה שייכים לשיעים, ולכן לכאורה הם באותו צד, ואז החמאס, והחמאס הוא ארגון סוני לכל דבר, כולל גם הג'יהאד האיסלאמי, ולכן הם לא נמצאים באותה קטגוריה, אבל מכיוון שהמאבק הוא אל מול ישראל, אל מול הציונות ושחרורה של פלסטין, אז הם נמצאים באותו צד של המתרס. מהצד השני נמצא כל הציר שבאופן פשטני קוראים לו המדינות המתונות, כאשר אלה המדינות שנקרא להם מדינות השלום והנורמליזציה, קודם כל. וזה קודם כל מצרים וירדן, לאחר מכן יש לנו את מרוקו, האמירויות, בחרן, כאשר ערב הסעודית נמצאת כאן, למרות שכמובן עדיין לא נחתם שום דבר, ואני אומר גם על ערב הסעודית עוד מעט קצת יותר. אז אני חושב שהחלוקה הבסיסית הזאת נכון לעכשיו היא עדיין עומדת. זאת אומרת, אם אנחנו נוציא רגע במשוואה את דעת הקהל, ותכף אני אומר עליה משהו, הרי כאשר אתה מדבר על האינטרסים של המדינות, וזו נקודה מאוד חשובה, משום שיש הצהרות ויש דעת קהל, אבל יש גם אינטרסים. האינטרסים באופן בסיסי הם עדיין לא השתנו. כאשר אני מסתכל או בוחן כל מדינה ספציפית, סתם נניח ניקח את מצרים, שהיא שחקן מאוד חשוב כאן, אז באופן בסיסי המצרים, באידיאל שלהם, בחלום שלהם, הם היו רוצים להעלים את החמאס. אין בזה שום ספק, כשהחמאס השתלט ב-2006 על עזה, מבחינתם זו הייתה צרה גדולה מאוד, משום שלהזכיר לכולם, החמאס הוא בעצם אופשוט של האחים המוסלמים. האחים המוסלמים זה ארגון שהוצא מחוץ לחוק, בעקבות האביב הערבי, עלייתו של מורסי, ההפיכה של סיסי וכולי, ב-2013, ולכן בחינות רבות החמאס הוא ארגון שהם היו רוצים להעלים אותו, להקטין אותו, לגמד אותו, הגם שבפומבי אתם רואים הצהרות שלא אומרים את זה בפה מלא, אבל אין ספק שזו המטרה שלהם. אתם יכולים לקחת את סעודיה מכיוון אחר, המטרה היא דומה לחלוטין, למרות שההצהרות של יורש העצר וגם של אחרים הן הצהרות לפעמים מתלהמות, שהן מדברות על הפעולות של ישראל בעזה, מבלי להידרש תמיד למה שנעשה גם בעוטף עזה, ופעולת הטרור הנפשעת, מה שהחמאס עשה. אבל כשאתה מסתכל, הסעודים מאוד מאוד מוטרדים מהמהלך שנעשה כאן, משום שהוא בעצם בנקודה הזאת שאנחנו נמצאים, הוא טרפד להם את מהלך הנורמליזציה. ודרך אגב, גם האיראנים, וגם החמאס וגם אחרים אמרו את זה במפורש. זאת אומרת, הם אמרו שאחת מהמטרות של המתקפה הזאת, שהיו לה כמה, אחת מהם הייתה לפגוע בנורמליזציה, ונכון לעכשיו הסעודים הם הקפיאו. אז זאת אומרת שמבחינה זאת הם השיגו את מטרתם, אבל מצד שני זה ברור שזה לא עולה בקנה אחד עם האינטרס של הסעודים שהם ינסו, אני כך מאמין, זה מוקדם מדי לומר, אבל
הם ינסו כן לחזור למהלך הזה כשהם התחילו אותו לפני המלחמה. עכשיו, כאשר אנחנו למשל מדברים על האמירויות, האמירויות הם נקטו בעמדה, הייתי אומר, הידידותית ביותר עד כה. זאת אומרת, גם מבחינת ההצהרות שלהם ממש לא מתלהמות, והן מדברות גם על המעשים של החמאס שהיו ביישובים שלנו. זאת אומרת, כל מדינה בעצם הגיבה בהתאם לדעת הקהל או בהתאם למידת החשש שלה מדעת הקהל, ויש בהחלט הבדלים. עכשיו, כאן נכנסת קטר, שהיא מדינה מאוד מעניינת, שאנחנו שואלים, אוקיי, איפה קטר נמצאת? ורבים שמים אותה בצד של ציר ההתנגדות. אני חושב שזה טעות, אבל אני אומר, זה הניתוח שלי. אתם יכולים לשמוע גם דעות אחרות. אני עוקב אחרי קטר אחרי כבר שנים רבות, אני גם כתבתי על היחסים שלהם עם ישראל, בספר האחרון שלי שעסק ביחסים החשאיים של ישראל עם מדינות ערב, וראיתי שהם מנהלים לא רק מולנו, בכלל, באזור, מדיניות מאוד מתוחכמת, הייתי אומר ערמומית, שמנסה בעצם לשדר משהו לכל הצדדים. והדבר הזה זה חלק מהמדיניות של קטר, מה שנקרא העוצמה הרכה שלהם. מיכאל, יש לנו 2 דקות. אוקיי, שכאן הם מנצלים את העושר הרב שיש להם, גז ונפט, על מנת לקדם את האינטרסים שלהם, והאינטרסים שלהם בעצם, מה שקורה זה שהם תומכים בחמאס, הם תומכים באחים המוסלמים, שימו לב מה אל-ג'זירה עושה, שזו התחנה החשובה ביותר, והם גם נותנים, מעבירים כסף ב-400 מיליון דולר מדי שנה לחמאס, וזה דרך אגב בהסכמת ישראל ובהסכמת ארצות הברית. זאת אומרת, הם משחקים משחק מאוד ערמומי, אבל מצד שני, הבסיס האמריקאי הגדול ביותר במזרח התיכון נמצא בקטר. אז יש לנו כאן את שני הצדדים, ולכן זה גם לא מפליא שקטר היא בעצם המובילה את כל הסיפור של החטופים. לעניות דעתי, תמשיך למלא את התפקיד הזה, המצרים רוצים להיכנס לשם, אבל הקטרים נמצאים במצב יותר טוב, ואני חושב שהם כבר, היו להם כמה הישגים, ויכול להיות שיהיו להם הישגים נוספים. מילה אחת לגבי דעת הקהל. דעת הקהל היא שחקנית מאוד חשובה, כמו המדינות, כיוון שהיא משפיעה על ההתנהגות של חלק גדול מהשחקנים. ככל שהמצב יחמיר בעזה, סביר להניח שאנחנו נראה קולות חזקים יותר, אנשים יוצאים יותר לרחובות, הן בעולם הערבי והן באירופה זה כבר קורה, אבל אנחנו עדיין לא הגענו לשיא. כלומר, זה יכול להחמיר. צריך לזכור שבסבבים קודמים זה לא אותו דבר, זה לא דומה לשום סבב קודם. אבל גם במלחמת לבנון וגם באינתיפאדה למשל, המצרים והירדנים ניתקו את היחסים הדיפלומטיים. זאת אומרת, זה לא מדויק, הם לא ביטלו את השלום או השאו אותו, אבל הם קראו לשגריר בחזרה. זה בעצם היה הצעד הקיצוני ביותר. לשם הם עדיין לא הגיעו, לשם הם בהחלט יכולים להגיע. ישראל צריכה לקחת בחשבון שהיא שחקנית כאן באזור במזרח התיכון, והיא צריכה לנווט טוב מאוד, כאשר היא יודעת מי הם בעלות הברית שלה בפועל ובפוטנציה, ואני חושב שכאן נדרשת באמת גם מצד ישראל מדיניות מאוד מתוחכמת, שמצד אחד פועלת בעזה, כפי שאנחנו ראינו, והיא התחילה לעשות את זה, ומצד שני גם מנהלת מסע ומתן למען שחרור החטופים, אבל באותה שעה צריכה לנסות ולהרגיע כמה שאפשר את הרחוב הערבי, והרחוב הערבי זה כולל גם את השטחים, יהודה ושומרון, וזה כולל גם את הערבים במדינת ישראל. So far, so good. אנחנו לא רואים אותם יוצאים לרחובות, אבל זה לא אומר שזה לא יכול לקרות אם אנחנו נראה החרפה של המצב בעזה. טוב, אני אעצור כאן. תודה. תודה רבה לפרופסור אלי קודם, מהחוג לאסלאם ומזרח תיכון. הדובר הבא שלנו הוא פרופסור דני אורבך. פרופסור דני אורבך הוא היסטוריון צבאי מהחוגים להיסטוריה ולימודי אסיה. הוא למד באוניברסיטאות תל אביב וטוקיו וקיבל את הדוקטורט שלו באוניברסיטת הרווארד. הוא מתמחה בחקר הפיכות, התנגשויות פוליטיות ואי ציות צבאי, דינמיקה של פשעי מלחמה, הרפתקנים צבאיים וההיסטוריה של המודיעין. דני ידבר על מלחמות ישראל חמאס בעבר והשפעתן על מלחמת חרבות ברזל. בבקשה. פקצת. להתחיל לדבר? כן, אוקיי, פשוט לא שמעתי את המשפט האחרון של אחורה. טוב, אז אני, התרומה שלי לדיון הזה, היא יותר בזווית של האסטרטגיה, ו...
מתוך דיון מסוים על הסבבים הקודמים בעזה, אני אנסה לנתח ולפענח ב10 דקות שיש לי מה רוצה הקואליציה של האויב בראשותה של איראן, מה האסטרטגיה של הציר האיראני בסכסוך הזה מולנו ונגדנו. עכשיו מקובל לומר שאיראן רוצה להשמיד את מדינת ישראל, זה נכון. הם אומרים את זה, ואני בניגוד לכמה חוקרים אחרים, לוקח את האמירות שלהם מאוד ברצינות. אבל זה לא מספיק. כי באסטרטגיה לא מספיק לומר שאתה רוצה משהו. אתם יודעים, לפני כמה מאות שנים האפיפיור חילק את הגלובוס בין ספרד ופורטוגל. עכשיו, זה עוד לא אומר שהם יחלו אסטרטגיה, אתם תמיד חייבים לשאול את עצמכם לא רק מה האויב רוצה לעשות, אלא איך הוא רוצה לעשות את זה, איך הוא מתעדף את המשאבים שלו לזה, ואיך הוא בדיוק מתכנן להשיג את היעדים האסטרטגיים שלו. אסטרטגיה למעשה, וזאת ההגדרה לדעתי הכי טובה למונח, מכל ההגדרות הרבות שקיימות, אסטרטגיה היא גשר בין מטרות לא מוגבלות, לבין אמצעים מוגבלים. המטרות שלי יכולות להיות לא מוגבלות, אני יכול לחלום להיות מיליונר ולהיות ראש ממשלה ולקבל קרן ERC של האיחוד האירופי. את כל הדברים האלה לא הצלחתי לעשות עדיין. אז אני צריך לשאול את עצמי, איך אני משתמש במשאבים הכספיים, משאבי הזמן, המוגבלים שלי, כדי להשיג לפחות חלק מהמטרות, אלו מטרות חשובות יותר מטרות אחרות, ועוד פעם, איך אני מגשר בין האמצעים שיש לי למטרות שאני רוצה להשיג, וזה תחום עיסוקה של האומנות שנקראת אסטרטגיה. עכשיו, אם המטרה של איראן היא השמדת ישראל, קודם כל שווה לשאול למה, לדעתי. אני אומר פה דעתי אישית, יש חוקרי, אני לא חוקר איראן, מבחינה אזורית, אני יודע שיש דעות אחרות בתחום. לדעתי, ההנהגה האיראנית שמושפעת מהגות גם אסלאמית, גם נאו-מרקסיסטית, שהייתה חזקה באיראן מאז שנות ה-60, רואה בישראל את המאחז האימפריאליסטי והקולוניאליסטי האחרון במזרח התיכון. ולשיטתם, המזרח התיכון לא יהיה חופשי עד שהמאחז הזה כבר לא יהיה. מכיוון שהם מודעים לכוח הצבאי של ישראל, זוכרים, אסטרטגיה זה איך להשיג באמצעות משאבים מוגבלים, הם יודעים שהם לא יכולים לנצח אותה באמצעות עימות ישיר, שהמנהיג העליון האיראני מדבר על השמדת ישראל, הוא מתכוון קודם כל לקריסת החברה האזרחית הישראלית, שאותה הוא רואה כנקודה החלשה שלנו, מכיוון שכאמור ישראל היא ישות קולוניאלית בעיניו חסרת שורשים. ומכות של לחברה האזרחית יוכלו לגרום לשכבות החזקות יותר להגר, ואז המדינה תושמד בשלבים. חמינאי תמיד אמר שתאריך היעד שלו 2040, בזמן המשבר שהיה על הרפורמה המשפטית, הוא עדכן את הערכה שלו, ואמר שלמעשה זה יקרה הרבה קודם. עכשיו, איך האיראנים מנסים לעשות את זה בפועל? ובשאלות אני אשמח יותר להרחיב, כרגע אני אומר את זה ברמת הכותרת. באמצעות אסטרטגיה שאני מכנה, קיניתי במאמר בהארץ, מי שקרא טבעת המצור. הם מנסים להקיף אותנו בטבעת של פרוקסיז מדרום חמאס, מזרח איראן עצמה וסוריה וחותים בתימן ופרוקסיז מאיימים אחרים. ואלה לא רק פרוקסיז שעוינים לישראל, אלה פרוקסיז שכל הזמן עלולים לתקוף את ישראל, במקרה של חמאס גם עושים את זה לעתים די תכופות, במקרה של חיזבאללה באופן יותר מוגבל ולעתים פחות תכופות. והנזק שטבעת המצור הזאת גורמת לישראל גדל והולך מסבב לסבב. ואם אנחנו חשבנו שהנזק הוא עד היום טילים, שבזה אנחנו פחות או יותר יכולים לעמוד, עכשיו אנחנו רואים שהנזק עשוי להיות טבח של 1,400 איש בדרום, ומבחינה אסטרטגית לא פחות משמעותי, למעשה ריקון של אזורים שלמים. מה יותר מערער חברה אזרחית של מדינה מזה שהיא למעשה מצטמצמת מבחינה טריטוריאלית, ואזורים שלמים בה לא יכולים להיות מיושבים כי אנשים מרגישים לא בטוחים.
מה שהאיראנים מנסים לעשות, לדעתי, זה, ופה אני משתמש עוד פעם בשפה אסטרטגית, להעמיד אותנו על קרני דילמה. להעמיד את היריב על קרני דילמה זה אומר שאתה נותן ליריב שתי אופציות, או בין האופציות הגרועות האלה. עכשיו, מה האופציות הגרועות פה מבחינת הבאת המצור האיראנית? האיראנים מודעים לכך שכל פעם שחמאס יעשה משהו רציני, אנחנו נצא לסבב בעזה. רק מה? הסבבים בעזה לא באמת פירקו את החלק הדרומי של טבעת המצור. מכיוון שלחמאס לא אכפת מהרג אנשים, תמיד יכול לגייס עוד, וגם לא אכפת לו מהרס נדל"ן, כי בגלל שהסנטימנטים ההומניטריים של הקהילה הבינלאומית תמיד יגרמו למישהו אחר לשקם את מה שנהרס. חמאס נמצא פה במונחים כלכליים במה שקרוי סכנה מוסרית. כלומר, תארו לכם שיש לכם אוטו ששייך למקום העבודה, אתם לא מתחזקים את האוטו טוב, כי אתם יודעים שמישהו אחר ישלם על קלקולים. או בנק שנוקט בצעדים כלכליים לא אחראיים, הוא יודע שהמדינה תחלץ אותו אם הוא ייפול. אותו דבר פה. חמאס יודע שבכל פעם שהוא יתקוף, הקהילה הבינלאומית תעצור את ישראל, תשקם את הנזק, והוא יוכל להתחמש ולהתכונן לפעם הבאה. וישראל יודעת שאם, וזאת סליחה, דני, הדילמה, שתי דקות. שאם היא תנסה להשמיד את חמאס, אז כל הטבעת תתקוף אותה בבת אחת. חיזבאללה וחמאס בו זמנית. וזה חוק מלחמה שתוביל לנזק יותר גדול. אז ישראל עומדת בפני דרך או של דעיכה איטית, הטבעת מתעצמת מסיבוב לסיבוב ופוגעת בה יותר ויותר, או מלחמה שאפילו עלולה לסכן את קיומה מול כל הציר האיראני. ואני אסיים במילים האלה. מה שקרה פה זה שבניגוד כנראה לציפייה האיראנית, כמו שאלי אמר, ארצות הברית נכנסה לתמונה עם איום בהתערבות צבאית ישירה. לכן לדעתי כל כך חשוב להשמיד את משטר חמאס בעזה ולכבוש את הרצועה, מכיוון שיש לנו הזדמנות חד פעמית לשבור את הדילמה האיראנית. לבטק את החלק הדרומי בטבעת המצור, עוד האמריקאים מחזיקים את החלק הצפוני במקום, או לפחות אם הוא יתקוף, יסייעו לנו להתמודד איתו. האיראנים מבחינה מסוימת טעו מבחינת התזמון, אם הם היו תוקפים כשיש נשיא אחר, לא ביידן, שהוא פחות ידידותי לישראל, הבית הלבן, ייתכן שהמציאות הייתה שונה, אם כי משפט אחרון, ארצות הברית התערבה גם בגלל אינטרסים ארוכי טווח, לדעתי להוכיח את ערכה כבעלת ברית, לבעלות ברית פוטנציאליות אחרות כמו סעודיה. תודה רבה ואני אשמח לשאלות בסוף. תודה רבה לפרופסור דני אורבך מהחוג ללימודי היסטוריה ומהחוג ללימודי אסיה, ואני עוברת להציג את הדוברת הבאה, דוקטור תמר תמי גרוסוולד עוזרי. דוקטור עוזרי היא משפטנית סינולוגית, מרצה בחוג ללימודי אסיה, מחקריה עוסקים במשפט וכלכלה פוליטית בסין של ימינו, פרסומיה נוגעים בסוגיות של ממשל תאגידי בסין, יחסי המפלגה הקומוניסטית עם המשק הפרטי ושאלת השתלבותה של סין בכלכלה הגלובלית. תמר תדבר עכשיו על האינטרס הסיני באזור. בבקשה תמר. תודה רבה אורנה ותודה לכולם ולמארגנים, תודה לעניין שיש באינטרסים הסינים בזווית הייחודית שלנו. באמת התבקשתי לדבר קצת על איך סין רואה את הדברים, מה העמדות שסין נוקטת, מה האינטרסים השונים שיש לה במערכה. ובזמן הקצר שהוקצב לי אני אגע בשני היבטים, במדיניות החוץ הסינית ובמדיניות הפנים בהיבטים שקשורים לסכסוך בזירה שלנו. מבחינת מדיניות החוץ, הממשל הסיני נוקט כפי שנקט גם במלחמות אזוריות אחרות, כולל מלחמת רוסיה-אוקראינה, בעמדה שהייתי מגדירה אותה כפסודו-ניטרליות. כלומר, עמדה שבאופן רשמי נוקטת בלשון ניטרלית, אבל בדיפלומטיה עצמה היא לוקחת צד מאוד מאוד ברור, ולצערי הרב, במקרה הזה לא לטובתנו. ההצהרות הרשמיות שמוציא הממשל הסיני הן הצהרות פשטניות מאוד מהשפה ולחוץ, שמתייחסות למצב כמו עוד נקודה בסכסוך הישראלי-פלסטיני. משרד החוץ הסיני יצא בהצהרה פומבית כבר בשמיני לאוקטובר, ואני אצטט אותה, ההצהרה אומרת שסין קוראת לצדדים הרלוונטיים לשמור על רוגע, לנקוט באיפוק ולהפסיק באופן מיידי את העוינות כדי להגן על אזרחים ולמנוע הידרדרות נוספת במצב.
עד היום הממשל הסיני לא גינה את פעולות החמאס, הוא לא התייחס בכלל לטבח, אין אפילו התייחסות לחמאס בשמו, שלא לומר התייחסות אליו כארגון טרור. ההצהרות של הממשל נוקטות בלשון מאוד נקייה, שמדגישה את הצורך בפתרון שתי מדינות, בלי שום אמפתיה או הכרה במורכבות שיש למציאות באזורנו. ההיבטים הללו, כמו גם ביקורים ושיחות שערכו נציגים של הממשל הסיני במדינות ערב, למיטב ידיעותי לא בישראל, בהם בין היתר מצהיר שר החוץ הסיני בפני שר החוץ הסעודי שפעולות ישראל הן מעבר להגנה עצמית, ושעל ישראל להפסיק להטיל על אזרחי עזה עונשים קולקטיביים. כל אלה ועוד מצביעים באופן ברור על ניטרליות מדומה, תוך צידוד בפועל בעמדה הפלסטינית מבחינה דיפלומטית, וזה כמובן לא חדש. עוד משנות ה-50, בימי מאו, סין רואה בהקמת מדינת ישראל חלק מהשאיפה הקולוניאליסטית של העולם המערבי. באמת עוד מימי מאו, העמדה היא של הפלסטינאים יש זכות לעצמאות, וכחלק מהמאבק של סין בעידן מאו נגד כוחות קולוניאליסטיים ואימפריאליסטיים, גם מספר שנים אחרי מות מאו, סין תומכת באופן אקטיבי במאבק הפלסטיני לעצמאות, כולל בהכשרת לוחמים והספקת תחמושת. בעצם עם הסכמי קמפ דיוויד, סין מפסיקה את התמיכה האקטיבית הזו, לפי מה שאנחנו יודעים לפחות, ומתחילה לתמוך בפתרון שתי מדינות, וב-88 היא מכירה בהכרזה של יאסר ערפאת לעצמאות, ומאז היא מקיימת קשרים דיפלומטיים עם הרשות, ובמידה מסוימת גם עם חמאס, כולל כמובן הצבעות באום כנגד ישראל בכל היבט אפשרי שנוגע למערכת היחסים באזור. רק ביוני האחרון שי ג'ינג פינג, המזכיר הכללי של המפלגה הקומוניסטית ונשיא סין, מכריז על שותפות אסטרטגית עם הרשות וחוזר על מחויבות סין לפתרון שתי מדינות בגבולות 67 עם מזרח ירושלים כבירת פלסטין. אבל כן צריך לציין שהניטרליות הסיניות היא מדומה, אולי בכלל לא צריך לקרוא לזה ניטרליות, כן? כי זה באמת ניטרליות רק מהשפה ולחוץ, אבל היא מדומה בכל מקרה, לא רק ביחס לישראל, אלא גם ביחס לפלסטינאים עצמם, משום שבמישור של סיוע בפועל ומעורבות בפועל לקידום האינטרס הפלסטיני, התמיכה הסינית בשטח היא מצומצמת מאוד, והיא נשארת ברמת ההצהרות הדיפלומטיות בעיקר. הסיוע ההומניטרי שסין שולחת הוא קטן ביחס למדינות אחרות, שיעור ההשקעות הסיניות בשטחים קטן משמעותית ביחס להשקעות הסיניות בישראל ובמדינות ערב, אפשר לדבר על זה עוד יותר מאוחר, וזה כמובן עשוי להשתנות עכשיו כחלק מהשותפות האסטרטגית שציינתי עם הרשות מיוני, אבל לאור המצב לא נראה כך, לפחות בטווח הקרוב. אם כן, העמדה של סין ביחס לסכסוך ולשאלת פלסטין הגדולה היא לא דבר חדש, אבל גם ביחס למלחמה עצמה, בגדול הפוזיציה של ניטרליות מדומה תואמת את גישת סין למדיניות חוץ באופן כללי, מכיוון שסין באופן רשמי מתנגדת ליצירת בריתות ביטחוניות לצד הגמון זה או אחר באופן כללי במדיניות החוץ שלה. היא מצדדת במה שנקרא non-alignment foreign policy, תפיסה שמדגישה בעצם את סין כמשהו שהוא שונה מארצות הברית, כלומר היא לא מחויבת לבריתות, היא לא מתנה לפחות באופן פורמלי את שיתופי הפעולה שלה ואת הסיוע שהיא מעניקה למדינות בכך שהן חייבות לקבל עצמן סט ערכים כזה או אחר או שינויים בשיטת המשטר. והדבר הזה, בעצם היעדר התלות הדיפלומטית, מייצר לה מכנה משותף עם מדינות ערב ועם מדינות מהדרום הגלובלי, מדינות מתפתחות רבות באפריקה, באסיה, אמריקה הלטינית. כלומר, סין, בניגוד לארצות הברית, לא מקדמת גושי נאמנות על בסיס של עולם ערכים משותף. זה לא אומר שהיא לא לוקחת צד בסכסוכים בינלאומיים, כמו שאנחנו רואים, אלא שהתמיכה שלה לא נקבעת על בסיס בריתות, אלא על בסיס אינטרסים משותפים בכל מקרה לגופו. היא מחפשת פתרון דיפלומטי שייצר מה שהיא קוראת לו win-win situation, על פי רוב על בסיס כלכלי. זו גישה שסין טוענת הובילה להצלחה שלה בגישור לקידום מגעים דיפלומטיים מחודשים בין איראן לערב הסעודית מוקדם יותר השנה, ולצערנו הגישה הזו של מדיניות חוץ סינית מובילה לכך שהסיכוי שסין תתייצב לצד ישראל במערכה הנוכחית או בבתי הסכסוך הוא אפסי, גם בלי קשר לעמדתה ההיסטורית כלפי זכויות הפלסטינאים.
מכיוון שבמאזן האינטרסים הסינים, הקף נוטע לכיוון תמיכה בצד השני, ואני אתייחס בקצרה לאינטרסים הכלכליים, אינטרסים של מדיניות פנים בסין, אינטרסים של קידום מעמדה של סין במישור הגלובלי, ואינטרסים של סין מול ארצות הברית כמובן. אז מבחינת אינטרסים כלכליים, סין מסתכלת על האינטרסים שלה במישור אנרגיה, וגם מבחינת סחר והשקעות באזור. מבחינת אנרגיה, סין מייבאת מעל 70% מתצרוכת האנרגיה שלה באופן כללי, ומעל 50% מייבוא הנפט והדלקים של סין מגיע מאיראן ומערב הסעודית, כך שיש לה אינטרס ברור בצידוד בקו שעולה בקנה אחד עם הקו של איראן ואו הערב הסעודית, וכאן עולה באמת השאלה שלפני כן נדונה, שמפרידה בין האינטרסים השונים שלהן. אבל מבחינת השקעות וסחר, המזרח התיכון הוא ערוץ מעבר אסטרטגי משמעותי מבחינת סין כחלק מתוכנית חגורה ודרך, ה-BRI, Belt and Road Initiative. היא זקוקה ליציבות אזורית שתבטיח למעשה את נתיבי הסחר וההשקעות שהיא מקדמת באזור, ולמרות שסין עבור ישראל היא שותפת סחר מרכזית, במאזן הסחר הכולל מנקודת המבט הסינית, היקפי הסחר וההשקעות של סין עם ישראל מתגמדים כמובן אל מול היקפי הסחר עם מדינות ערב, ולכן מוטב לה לשמר איזושהי ניטרליות פורמלית, אבל בפועל לתמוך בעמדת מדינות ערב. שיקולים של אינטרסים של מדיניות פנים במובן מסוים, וכאן בא לידי ביטוי ההיבט של אוכלוסיית המיעוטים האויגורים. זה אינטרס מרכזי נוסף שמטה את הקף לתמיכה בפלסטינאים, זה התמיכה שסין מקבלת ממדינות ערב בסוגיות המדיניות פנים שלה כלפי המיעוט האויגורי בשינג'יאן. יש חשיבות עליונה מבחינת סין שהעולם המוסלמי יצדד בסין בעניין הזה. ציינתי את הסכם העמקת שיתוף הפעולה הכלכלי בין סין לרשות שנחתם ביוני האחרון. ההסכם הזה כולל הצהרה של הבאס שהרשות תומכת בעמדת סין ביחס לטיואן ולמדיניות שלה בהונג קונג וביחס לאיגורים. וגם מציין ההסכם שהנושא של המיעוט המוסלמי בשינג'יאנג, תודה. הנושא של המיעוט המוסלמי בשינג'יאנג הוא לא קשור לזכויות אדם, אלא ללוחמה בטרור, זה עוד חלק מההצהרה. ישראל לעומת זאת ב-2021 בלחץ אמריקאי מצביעה בעד החלטה במועצת זכויות אדם של האום להכניס משקיפים לבחון את הסיטואציה בשינג'יאנג. אינטרס נוסף זה ביסוס מעמדה הבינלאומי של סין ויכולת ההשפעה שלה על ממשל גלובלי. סין עם ההתחזקות שלה בשנים האחרונות מגבשת חזון לפיו היא מנסה לקדם סט ערכים שונה מזה שקיים עד כה בעולם הגלובלי, כזה שמקדם אי התערבות של מדינות בשיקולים של מוסר, ולמעשה נותן מקום גם למדינות סמכותניות מתפתחות וכולי בעיצוב כללי הממשל הגלובלי. הדבר הזה מבחינת הסינים זה דבר שהיא מקדשת ומשתמשת בהסכם גישור בין איראן לערב הסעודית כדוגמה שמוכיחה את יכולת ההשפעה שלה לא רק על המזרח התיכון אלא כמגשרת בסכסוכים עולמיים בכלל, ולכן האופן שבו סין בוחרת להתערב או לא להתערב במלחמה הנוכחית הוא עוד מבחן השאיפות שלה לבסס את התפיסה החלופית שהיא מציעה. נקודה אחרונה, באמת זה אינטרס נוסף ומרכזי מאוד, זה ביסוס מאזן הכוחות של סין ביחס לארצות הברית. מדינות ערב, רוסיה ומדינות הדרום הגלובלי מחזקות את כוחה של סין באימות הכלכלי-טכנולוגי שהיא מנהלת כעת מול ארצות הברית, שעוד עשוי כמובן להיגרר לאימות כולל, או לא כמובן, תלוי מי אתה ואיך אתה תופס את הסכסוך הזה. אבל המדינות הללו רובן ככולן בשאלת הקונפליקט הכולל דבקות בשיח קולוניאליסטי של חלש מול חזק ולא מצדדות בישראל, לעומת ישראל כמובן בת הברית החזקה ביותר של ארצות הברית במזרח התיכון. ובהיבט הזה הדגשת הסבל של הפלסטינאים והדגשת הקשר בין ישראל לארצות הברית מתדלקים גם את השיח הפנימי האנטי מערבי בתוך סין ומחזקים את השיח הלאומני בתוך סין. כלומר הם יוצרים איזושהי חזית אינטלקטואלית לצד חזית פופוליסטית אנטי אמריקאית מבחינת מדיניות הפנים הסיני ומחזקות את היכולת המשילות הסינית בתוך סין פנימה. וזו בעיניי הסיבה המרכזית שאנחנו גם רואים ביטויים של אנטישמיות גואה ברשתות החברתיות בסין, דבר שהממשל כמובן יכול לגדוע באחת אם הוא רק היה רוצה. שורה תחתונה, הממשל הסיני הוא ממשל ריאליסטי, פרגמטי, שפועל בהתאם לאינטרסים כלכליים פנימיים,
פנימיים ומושקע הרבה יותר בפיתוח יחסים עם מדינות ערב מאשר איתנו, ולכן עמדתו ביחס לשאלת פלסטין ולמלחמה לצערי ברורה. תודה רבה לדוקטור תמר גרוסוולד גוזרי מהחוג ללימודי אסיה, ונעבור לדובר האחרון שלנו, דוקטור דניאל לב. דוקטור דניאל לב למד לתואר ראשון בספרות צרפתית באוניברסיטת שיקגו. הוא עלה לארץ בשנת 1997 ולמד לתואר שני ושלישי בחוג ללימודי האסלאם והמזרח התיכון באוניברסיטה העברית. לאחר 3 שנים של פוסט דוקטורט בפרינסטון ובמרכז מנדל סקוליון, הוא הצטרף לחוג לשפה וספרות ערבית באוניברסיטה העברית. הוא חוקר בתחום התיאולוגיה וההגות המוסלמית עם מיקוד על הזרם הסלאפי הקדם מודרני והמודרני. דניאל ידבר על תנועות האסלאם הרדיקלי. בבקשה. תודה רבה אורנה ותודה לכם שבאתם. בדבריי אשתדל להסביר כמה דברים בסיסיים אודות הסוגים השונים של רדיקליזם בעולם המוסלמי הסוני, ממש על רגל אחת. ברקע הדברים נמצאת ההשוואה בין חמאס לדאיש שעולה בעקבות השביעי באוקטובר, וכפי שנראה תקף ישנם הבדלים חשובים בין השניים, אך חשוב לי להדגיש מראש את הנקודה הבאה. ההבדלים בין חמאס לבין הארגונים הסלפים לרוב אינם נוגעים אלינו כישראלים, ואין בכוונתי להתחכם על ההשוואה הזאת. בעיניי היא מתייחסת לגודל הזוועות, הטבח באזרחים וקניין של דיפלומטיה ציבורית, אין לי הסתייגות ממנו. וזאת על אף שנושא מרכזי במחקר שלי הוא הייחוד של הסלפיזם הרדיקלי, כולל ארגונים כמו אל-קאידה ודאיש, וההבדל בינו לבין מגמות אחרות בעולם הסוני. אז כמה מושגים בסיסיים. השם דאיש הוא ראשי התיבות בערבית של המדינה האסלאמית בעיראק ובסוריה. ארגון נוסד במקור על ידי ירדני בשם אבו מוסאב זרקאווי, אשר העתיק את מקום מושבו ממחנות האימונים באפגניסטן לעיראק אחרי פיגועי ה-11 בספטמבר ולקראת הפלישה של ארצות הברית ובנות בריתה. גלגול השמות של הארגון הוא כדהלן. קודם קבוצת התאוחיד והג'יהאד, ואני אחזור תקף למונח תאוחיד. לאחר מכן אל-קאידה בארץ שני הנערות, כלומר הפרט והחידקל, אז המדינה האסלאמית בעיראק, המדינה האסלאמית בעיראק ובסוריה, ממנו לקוחים ראשי התיבות, דאיש או בלועזית איסיס, וכיום פשוט המדינה האסלאמית. עכשיו, יש משמעות רבה לכל אחד משינויי השם הללו, אך אני אתמקד בשם המקורי, קבוצת התאוחיד והג'יהאד. עכשיו, הצירוף הזה הוא הסיסמה של המורה של זרקאווי, איש הדת אבו מוחמד אל-מקדיסי, אשר נולד בפאתי שכם, אך גדל בכווית ומתגורר בעשורים האחרונים, ועד היום באמן. זה היה שם האתר שלו, שהיה אתר חשוב עד שהוא הורד, מנבר, כלומר בימת התאוחיד בלג'יהד. ועכשיו למונח תאוחיד. פירוש המילה היא ייחוד האל, ובלועזית היא מתורגמת לרוב כמונותאיזם. אך התרגום הנכון יותר בהקשר הסלפי הוא מונולטריה, אשר פירושו ייחוד הפולחן לאללה בלבד. וזהו המפתח להבנת ייחודיות של הזרם הסלפי. יש אפיון נפוץ לסלפים שהוא נכון אך לא מספיק. לפיו הסלפים מעלים על נס את האסלאם של הדורות הראשונים ומתנגדים לשינויים ופיתוחים שנכנסו לדת לאחר מכן. שיטות פילוסופיות, תיאולוגיות, מיסטיות ופרקטיקות שאין להן בסיס בקוראן או במסורות מפי הנביא. וזהו אכן האתוס הכללי של הסלפים. אך בנוסף, מדובר בזרם דוקטרינרי ביותר, כאשר הדוקטרינה, התיאולוגיה הפורמלית שלו, גובשה ונוסחה במאה ה-14 לספירה, ובליבה טענה אחת מרכזית, ההגדרה של האסלאם כייחוד הפולחן לאללה. אין זה מספיק להאמין באללה כבורא עולם, וככל יכול, המעשה חשוב יותר מן הדעה. וכפועל יוצא מן הדוקטרינה הזאת, הסלפים שואלים מכל וכל את פולחן הקדושים, עלייה לקברים, הפניית בקשות לעולייה, קרי לצדיקים או לנביאים,
והדוקטרינה הזאת היוותה את הבסיס הרעיוני לתנועה הווהבית, החל מן המאה ה-18 בחצי האי ערב, והזרם הסלפי של היום הוא במובנים רבים ממשיך דרכה של התנועה הווהבית. בסלפיזם הרדיקלי בפרט, יש סוגים שונים. עכשיו אני מדבר על אנשים כמו אל-קאידה, דאיש ואנשי דת כמו אבו מוחמד אל-מקדיסי. העיקרון הבסיסי של ייחוד הפולחן לאללה מקבל יישום חדש. לדידם, הציות לחוק של אללה זה סוג של פולחן. אולי הסוג החשוב ביותר. כי הציות לחוק מבטאת את הקשר בין העבד לבין רבו, בין בני אדם לבין האל. לכן כל שלטון מבוסס על חקיקה של בשר ודם, פרלמנטים וכיוצא בזה, הוא שלטון כופר, אסור לציית לו וחובה להילחם נגדו. וזאת הסיבה שעיקר הפעילות הצבאית או הטרוריסטית של הארגונים הסלפים הרדיקליים מופנית נגד המשטרים בעולם המוסלמי. זאת הכוונה העיקרית בביטוי תאוחיד בל-ג'יהאד, השם המקורי של דאעש, כן? חובה להילחם ג'יהאד נגד המשטרים, כדי להגשים את התאוחיד. עכשיו לחמאס. ארגון חמאס הוא תנועת בת של האחים המוסלמים, תנועה שנוסדה במצרים בשנת 1928, ובשונה מן הסלפים, האחים המוסלמים אינם דוקטרינרים, לא במובן של ימי ביניים. ולהפך, נטייתם היא לשנמך מחלוקות תיאולוגיות ומשפטיות פנים מוסלמיות בשם האחדות המוסלמית. הם כן אידיאולוגיים מאוד, ולעיתים קרובות מטרותיהם נשמעות דומות לאלו של הסלפים, לדוגמה כינון משטר אסלאמי, יישום השריעה ולחימה נגד אויבי האסלאם, אבל הפירוש שניתן למטרות הללו ודרכי השגתן עמומות הרבה יותר, פתוחות יותר לפרשנות, וגם עם יותר מקום לגמישות ופרגמטיות. אם אפשר לדבר על מתינות, זה בדרך כלל שוב לא כלפי ישראל. לדוגמה, איש הדת החשוב ביותר עבור האחים המוסלמים עד למותו בשנים האחרונות היה שייח' יוסוף אל-קרדאווי, והוא מוכר, די מוכר בארץ בגין פסיקתו שמותר לפגוע באזרחים ישראלים, אך אותו אל-קרדאווי חרג מאוד מדיני הג'יהאד באסלאם הקלאסי, כאשר ישראל לא הייתה נושא, והוא טען שג'יהאד הוא הגנתי במהותו, ואסור לפתוח במלחמה נגד לא מוסלמים רק בשל היותם כופרים. עכשיו, מעבר להשתייכות לאחים המוסלמים, ארגון חמאס הוא בעל מאפיינים ייחודיים ומעמד מיוחד ביותו ארגון פלסטיני העוסק בלחימה נגד ישראל. גם האחים המוסלמים במצרים עשו את זה במלחמת העצמאות, אבל היום זה ייחוד של החמאס. ובראשיתו של ארגון הוא התנער מהעמדה המסורתית של האחים המוסלמים בירדן, שתמכה בטענה ירדן לריבונות על יהודה ושומרון, וחמאס באופן כללי משלב בין תורת האחים המוסלמים הקלאסית לבין לאומיות פלסטינית פרטיקולריסטית. בשנות שלטונו בעזה, חמאס דיכא ביד רמה כל אתגר מצד סלפים רדיקליים, כולל ארגון נוסף בשם התאוחיד בל-ג'יהאד, אשר נוסד על ידי תלמיד חבר של איש הדת אבו מוחמד אל-מקדיסי. אותו ארגון עזתי, התאוחיד בל-ג'יהאד, בזמנו... אחד, דניאל, שתי דקות. אפילו הוציא סרטון תעמולה נגד חמאס, אשר הלין על מניעת ירי רקטות על ישראל, והסרטון נשא כותרת בשפה העברית בגנות חמאס, משמר הגבול. אז חמאס הוא ארגון פרגמטי, אבל חשוב להבחין בין פרגמטיות לבין מתינות. כן? היום ברור לכולנו שהמאמץ של חמאס לדכא את הארגונים הסוררים, כפי שהם נקראים, שהם במובן מסוים, כן, יותר רדיקליים מחמאס, אבל זה לא ביטי עמדה רכה יותר כלפינו, כלפי ישראל, אלא רצון לשלוט על המצב. ואת התזמון של הלחימה. ככלל, הסלפים הרדיקליים עוינים את האחים המוסלמים, כמה דוגמאות, איימן הזוואהירי, שהיה מספר 2 באל-קאידה, אחרי אוסמה בן לאדן ולאחר מותו הנהיג את הארגון, כתב ספר בשם היבול המר 60 שנים לאחים המוסלמים.
אחד הארגונים שסללו את הדרך לאל-קאידה היה ארגון סורי בשם חיל החלוץ הלוחם, ובראשית שנות ה-80 הם הכריזו על האחים המוסלמים בסוריה ככופרים, בגלל שאלו קרתו ברית עם תנועות אופוזיציה חילוניות ודמוקרטיות. במשך זמן רב, הגישה של הסלפים, כולל הסלפים הרדיקליים כלפי חמאס, הייתה שונה, וחיובית הרבה יותר. אך ההשתתפות של חמאס בבחירות לרשות המחוקקת בשנת 2006 זימנה תפנית, כי הרי בשביל הסלפים הרדיקליים השתתפות בבחירות זאת כפירה. ואנשי הדת של הסלפים הכריזו על אגף הפוליטי של חמאס ככופרים, ודאי, וגם היה דיון ער סביב שאלות כמו האם סתם לוחם בגדודי אל-קסאם הוא כופר או לא. אני כן אציין שבזמן האחרון, מאז תחילת האירועים, יש התייחסויות יותר חיוביות לחמאס, אבל פישטתי פה את הדברים, אל-קאידה והארגונים הסלפים הם רדיקליים, זה סיפור קצת יותר מסובך, ויש להם גם פנים ציבוריות, צורכי תעמולה ועוד שיקולים. אבל מה שאמרתי לגבי העמדה הסלפית כלפי האחים המוסלמים וחמאס, זאת העמדה של המלומדים ושל המקפידים יותר בקרב הזרם הזה. תודה רבה. אוקיי, תודה רבה לדוקטור דניאלה, מהחוג לשפה וספרות ערבית באוניברסיטה העברית. תודה לכל הדוברים והדוברת. ועכשיו, כמו שהצגתי בהתחלה, אנחנו בעצם נעבור לשלב השאלות, כאשר המבנה של הוובינר הזה הוא, אנחנו קודם כל נענה לשאלות שהגיעו אלינו דרך טופס מקוון, עוד לפני תחילת ההרצאות. אז יש לי פה שאלה בעצם לכל דובר, אני אתחיל עם אלי פוגה. השאלה לאלי, איך במשך כל כך הרבה שנים הגיע כסף מתרומות לרצועת עזה ואף אחד לא חשב בכך שאין באזור פיתוח כלכלי? אורנה, שומעים אותי? כן. פשוט כנראה איזשהו ניתוק בקו, אם את יכולה, אוקיי, כן, אני... עוד פעם לחזור על השאלה, אוקיי, סליחה. אז קיבלנו שאלות... כן, כן, לא, הבנתי, השאלה היא איך במשך כל כך הרבה שנים הגיע הכסף מתרומות במקומות שונים לרצועת עזה, ואף אחד לא חשד בכך שאין באזור פיתוח כלכלי כתוצאה מהתרומות. כן, טוב, זה אחת השאלות שהאמת כולנו שואלים, ואני לא חושב שיש תשובה טובה לעניין הזה. קודם כל אני אפנה למי שלא ראה, יש מאמר שפורסם במאקו לפני כמה ימים, שפרסמתי אותו עם יצחק גל. יצחק גל הוא כלכלן שעובד כבר לא מעט שנים וגם פרסם כמה דברים על הכלכלה או על התקציבים של החמאס, מאיפה הוא קיבל את הכסף וכדומה, ואת העיקרים של מה שמופיע שם, אז אנחנו פרסמנו במאמר. עכשיו, יש שם כמה דברים מעניינים, אז אני אבהיר בהקשר לשאלה שנשאלתי. קודם כל, החמאס קיבל... מה שאנחנו יודעים, בסביבות בין 2 מיליארד דולר מדי שנה, שזה לא הרבה רחוק מהתקציב של הרשות הפלסטינית. עכשיו נשאל את השאלה, מאין מגיע הכסף הזה? אז אחת המסקנות הדי מפליאות, שמיליארד דולר מגיע מהרשות הפלסטינית. כלומר, הרשות הפלסטינית, למרות שהיא נזרקה מעזה ב-2006, ונזרקה באלימות, צריך לזכור את הדבר הזה, הרשות הפלסטינית ממשיכה בעיקרון לשלם מזכורת של 40 אלף עובדי של הפקידים בחמאס. הכסף הזה בעיקרון אמור ללכת למזכורות בעיקר, אבל אתם יודעים, לך תדע. אז זה דבר אחד שהוא כבר מפתיע. דבר שני, יש... כל מיני כספים שמגיעים מקטר. עכשיו, קטר, וזה בניגוד כנראה בדרך כלל מה שאנחנו מאמינים, הכספים של קטר הם יותר מסודרים מהבחינה הזאת, נכון, חלקם הגיעו במזוודות וכדומה, אבל הם מעבירים מדי שנה 400 מיליון דולר, וזה הרבה כסף, והכסף הזה, בעקבות צוק איתן ב-2014, נוצר מכניזם שנקרא... Gaza Reconstruction Mechanism.
כלומר, זה המכניזם שתפקידו היה בעצם להעביר כסף לעזה, אבל שהוא ייועד בעיקר לבניות של תשתית, והיה מנגנון שהיה אמור לעקוב אחרי זה. עכשיו, תראו, עוד פעם, באיזה מידה הכסף גם הלך למקומות אחרים, שאלה טובה. אבל כאן היה ניסיון לפקח על הכסף הזה, שאלה באיזה מידה של הצלחה. החמאס מקבל מיסים שעוברים במעברים, גם בכרם שלום ובמיוחד מרפיח. כלומר, כל הסחורות שנכנסות בעצם, יש עליהם מיסים, והמיסים הולכים לחמאס. וזה כסף שבהחלט פה מדובר במאות מיליונים של דולרים, שבהחלט יכול להיות שהוא משמש אותם לצרכים של ההתעצמות הצבאית ובניית מנהרות וכדומה, כן? ואז יש לנו את התעלומה הגדולה של כל הכספים שמגיעים בדרך לא דרך, שזה נניח איראן, ארגוני טרור אחרים וכדומה. זה לא פשוט, אבל כספים כאלה כנראה מגיעים. שאלה מאוד חשובה, מה קורה עם מצרים ומה קורה עם המנהרות. ככל שאני יודע, ועקבתי אחרי זה במשך השנים, משטרו של סיסי הוא פעל להרוס, אני לא יכול לומר שהוא הרס את כל המנהרות, סביר להניח שלא, אבל מנהרות מצד אחד, מעבר רפיח מצד שני, שלך תדע מה רמת הבדיקה שם, כל אלה כנראה אפשרו, והייצור המקומי, כל אלה אפשרו לחמאס להעצים את כוחו וגודלו. ולזה צריך להוסיף עוד דבר אחד, וזה שבעצם, אתם יודעים, כל הזמן אנחנו מדברים על הקונספציה. הקונספציה הייתה, וזה דניאל, תגיד לי אם אני טועה, אבל אני חושב שרוב המומחים, הם לא ראו את האלימות הרצחנית הזאת של חמאס. כלומר, לא היו לזה אינדיקציות כאלה בעבר, וככל שאני יודע, גם החמאס לאורך השנים, הוא ניסה להפריד את עצמו מדעש, להראות ולהגיד שהוא שונה. אז זאת אומרת, אני חושב שגם החוקרים וגם המעריכים במודיעין לאורך השנים, הם חשבו שהחמאס בתור גוף של שלטוני, שבעצם אמור ליצור איזשהו חיים במרכאות נורמליים. אלי, יש עוד דקה? כן, אני מסיים. אז הוא משתמש בכספים בצורה אחרת. לא שלא היו לנו לגמרי אשליות, אבל אני לא חושב שחשבנו ש... to that extent, כלומר שהכסף הולך להתעצמות כזאת ולכל התוכניות האלה. אז דניאל, אחרי זה בסוף אני אשמח לשמוע את תגובתך על ההערה הזאת שלי. אוקיי, תודה רבה. נעבור לשאלה לדני אורבך. דני, האם כהיסטוריון אתה סבור שהייתה להתנתקות ולנסיגות בעקבות הסכמי אוסלו השפעה מכרעת על התגבשות כוחו של החמאס? נתחיל עם ההתנתקות, כי אני חושב שפה היא התשובה הכי ברורה, ואני אומר את זה באופן מאוד מאוד ברור ובוטה. תוכנית ההתנתקות היא הטעות האסטרטגית והאסון הגדול ביותר שמדינת ישראל עשתה בעשורים האחרונים. וזה משתי סיבות עיקריות. הסיבה הראשונה שנתן מסר מאוד ברור לציבור הפלסטיני, שמסע ומתן לא עובד, אבל התנגדות הנימה כן עובדת, וזה גרם לסוג של... בסחף לכיוונו שחדה דברים אחרים, כמו השחיתות של הרשות ודברים אחרים שגרמו לחמאס להיות פופולרי. אבל זה עובד, ואני חושב שזה מסר שהפלסטינים קיבלו. דבר השני שלא הבינו, שיש הבדל עצום בין מה שארגון טרור שנמצא במחתרת יכול לעשות, הנזק שהוא יכול לעשות, לבין מה שממשלה יכולה לעשות. פלישה כזו, ממש בסדר גודל חטיבתי, למדינת ישראל, שום ארגון טרור במחתרת לא היה יכול להרים. בשביל זה צריך תעשייה צבאית, בשביל זה צריך שטחי אימונים גלויים, וישראל שלא עשתה את החריש העמוק שהייתה אמורה לעשות בעזה, עוד שזה היה יותר קל, ונתנה לחמאס להשתלט על עזה, פשוט הביאה את זה על עצמה, וזה כמו מחלה שלא מטפלים, וזה נעשה גרוע יותר מסבב לסבב. עכשיו, על אוסלו זה יותר מסובך, קודם כל כי זה אירוע גם קודם בזמן. ברור שכל דבר שקורה הוא במידה מסוימת תוצאה של אוסלו, כי אוסלו יצר את כל הסדרים שנמצאים כרגע בשטח. אני עדיין חושב שאוסלו היה ניסיון מאוד קשה שהייתה לישראל עם הפלסטינאים, בעיה שהייתה סוג של פצצת זמן, ישראל גם הרוויחה ממנו. מבחינת יחסים עם הודו, סין, עם הרבה מקומות בעולם השלישי, אבל
אוסלו היה סוג של טיפול שנפסק באמצע. ואולי היה לו קשה להגיע לשלב הגמר, זה סוג של הסכם ביניים שנתקע, ובגלל גורמים טעויות של שני הצדדים, מזל רע, וגם אי יכולת פלסטינית לדעתי מאוד עמוקה, להגיע להסכם השתבש באופן נורא. אז התשובה שלי לגבי אוסלו יותר מורכבת. אני חושב שאולי ההסכם עצמו לא היה טעות, אבל האופן שבו הוא נעשה היה גרוע מאוד. ההתנתקות חד וחלק, טעות ואסון נורא שאנחנו עוד לא סיימנו לשלם. אוקיי, תודה דני. שאלה לתמר אוסוולד עוזרי. מהי בכל זאת החשיבות של ישראל בעיני סין מבחינה כלכלית, וכאן נשאל גם חברתית, אני לא יודעת אם נמצא אותה על התחום החברתי, אבל הצגת תמונה בעצם שמסבירה מדוע סין נוטה דווקא לצד הלא ישראלי פה בסכסוך, אבל מהי בכל זאת, אם בכלל, החשיבות של ישראל בעיני סין? כן, חברתית אולי את תוכלי לענות אורנה, אבל כלכלית, אז ככה, בסין יש מדרג יחסי חוץ שבעצם עוזר לממשל להגדיר מדינות לפי מדרג חשיבות מבחינת היחסים הבילטרליים שיש לסין עם המדינה. וישראל מוגדרת עבור סין כמה שנקרא Cooperative Strategic Partner, כלומר סין רואה בישראל שותף שיש לו חשיבות אסטרטגית אזורית לשיתופי פעולה כלכליים יציבים וארוכי טווח, וזה משתלב היטב בתמיכה בקידום פרויקטים סינים במסגרת תוכנית החגורה ודרך שלה שציינתי, ה-Belt and Road Initiative. ובאמת ישראל וסין ב-2017 חותמות על איזשהו הסכם שיתוף פעולה נרחב בתחומי החדשנות, אבל בפועל התוצרת שלו הייתה מצומצמת מאוד לצערנו, בין היתר לאור לחצים אמריקאים שהתגברו בשנים האחרונות. נכון ל-2022, בדקתי ממש לפני ההרצאה שלנו, לפי ה-China Global Investment Tracker, בנקים ועסקים סינים מושקעים בפרויקטים של תשתיות והשקעות בישראל בהיקף של 15 מיליארד דולר. זה לא רע, זה פחות ממצרים, ששם זה 25 מיליארד דולר, אבל יותר נניח מהשקעות סיניות בירדן ובסוריה ביחד. זה אומר של שיתופי פעולה כלכליים עם ישראל, יש חשיבות כלכלית אסטרטגית בעיני סין, אבל זה לא יחסי שיתופי פעולה מסדר חשיבות גבוה במיוחד. למשל עם ערב הסעודית, היחסים מוגדרים כ-comprehensive strategic partnership, שזה אומר שיתופי פעולה אסטרטגיים מקיפים, כאלה שהם חוצי גבולות כלכליים, כן, שיש בהם אינטרסים נוספים, ביטחוניים, צבאיים וכו'. וזה בגדול אומר שהאפשרות לקדם השקעות כלכליות סיניות בישראל, זה טוב עבור הסינים, זה nice to have, אבל זה לא שיקולים שאין בלעתם. זה לא מדובר בהיקפים שסין תתקשה לוותר עליהם אם היא תיאלץ. כלומר, מבחינה כלכלית נטו, אין לסין אינטרס כלכלי חזק מספיק בישראל, והיא ככל הנראה יכולה לקדם את המטרות שלה באזור, גם בלי שותפויות כלכליות אסטרטגיות עם ישראל. האינטרס, אני חושבת, היותר משמעותי של סין בישראל הוא דווקא אולי בהיבטים הצבאיים טכנולוגיים. ובאמת ישראל לקחה חלק במה שנקרא יוזמות למודרניזציה של הצבא הסיני עוד משנות ה-80, לפני אפילו ביסוס יחסים דיפלומטיים ב-92. כלומר, ישראל מוכרת נשק וטכנולוגיה לסין לאורך השנים. עד לא מזמן ישראל היא יצואנית הנשק השנייה בגודלה לסין אחרי ברית המצות. אני לא יודעת אם זה כך עדיין, אבל בטוח שהיוזמות והצורך של הממשל הסיני למודרניזציה של הצבא הסיני ולמיקור חוץ של טכנולוגיות דו-שימושיות, כאלה שהן גם צבאיות וגם אזרחיות, כמו תקשורת לוויינית למשל, הצורך הזה רק העצים בסין, וסין רואה בישראל סוג של גשר לידע טכנולוגי צבאי שקיים בעולם המערב. עכשיו, אם ישראל הייתה משכילה לפתח את התחום הזה יותר, יכול להיות שהיה לנו איזשהו leverage, אבל למיטב ידיעתי, ללחץ האמריקאי של השנים האחרונות היו השלכות גם בהיבט הזה של סינון ופיקוח על מכירת טכנולוגיות, בוודאי על מה שנקרא military to military ties, אני מסיימת, כן? military to military ties, כלומר קשרים בין צבאות, ולכן סביר מאוד שסין לא בונה גדולות ונצורות על שיתופי הפעולה של ישראל, עם ישראל גם בהיבטים של טכנולוגיות צבאיות. אוקיי, תודה רבה לדוקטור תמר גרוסוולד עוזרי, ושאלה לדניאל לב. השאלה היא,
האם יש באסלאם הקיצוני אנטישמיות מובנית, או שהשנאה ליהודים מהווה חלק מאיבה כללית ללא מוסלמים שהולבשה על היהודים בגלל ישראל? הייתי אומיות. אז השאלה אם האנטישמיות מובנית או האם זה בגלל ישראל בפרט. זאת שאלה טובה ומעניינת. קצת קשה להפריד, כי על אף השורשים העתיקים שהזכרתי בשביל הזרם הסלפי, כל האיסלאמיזם או הרדיקליזם והפונדמנטליזם המוסלמי כפי שאנחנו מכירים אותו, תופעה בעיקר של המאה ה-20 ומאה ה-21, אז הנושא של יהודים בארץ ישראל ולאחר מכן מדינת ישראל תמיד הייתה מאוד מרכזית בשביל האחים המוסלמים. כדי להבחין אולי צריך לחפש אם הם שונאים יהודים אחרים, וגם מאיזו סיבה, אם זה מיוחד ליהודים או רק בהיותם כופרים ושונאים את כל הכופרים. אז ככלל אצבע, אין שם הרבה חובבי ציון, כמובן. אנטישמיות היא נפוצה, אפשר להגיד, בעולם הערבי ובעולם המוסלמי. אני לא חושב שזה שונה במחלוקת, ואני ממש לא מכליל. אנחנו מדברים על מיליארד ומשהו אנשים, ומגוון מאוד, אבל יש תופעה של אנטישמיות שהיא לא ייחודית לרדיקלים או לפונדמנטליסטים. ואם הייתי רוצה לתת כלל אצבע, הייתי אומר שיש הרבה, אולי הדבר להסתכל עליו זה מצד אחד הדברים המפורשים שהם כותבים ואומרים, אבל גם על גישה שמתבטאת במה סדר העדיפויות של הזרמים השונים או של הארגונים השונים. אז לדוגמה, אם אני חושב על דמות כמו סייד קוטוב, שהוא היה אידיאולוג מרכזי באחים המוסלמים במצרים בשנות ה-50 וה-60, אבל הקצין עם השנים לכיוון שהשפיע מאוד על הסלפים הרדיקליים, הנושאים שהזכרתי, הנושאים הפנימיים של חקיקה וכו'. אז בראשית התקופה האסלאמיסטית שלו הוא כתב, הקדיש ספר למלחמה שלנו עם היהודים, אבל דווקא בשנים הקיצוניות יותר שלו הוא עסק יותר, התמקד יותר בנושאים הפנימיים. וגם לגבי איימן א-זוהירי מאל-קאידה, יש קטע שבעיניי מאלף בספרו אבירים תחת דגל הנביא, שבו הוא מדבר על הנושאים התיאולוגיים שהזכרתי, אבל הוא אומר שההמונים המוסלמים לא מבינים את הדברים האלו, אז עד שנלמד אותם חשוב להביא לפרונט את העניין של מלחמה נגד ישראל ואמריקה, וזה גם השם המקורי של אל-קאידה או הרשמי, שהוא הברית העולמית למלחמה נגד היהודים והצלבנים. כבר הזכרתי את הדוגמה של קרדאווי בעניין הג'יהאד, אז הוא עשה, כן, שהדעות הכלליות שלו הם דבר אחד, אבל יש דעות מיוחדות לישראל וליהודים. ויש דוגמה הפוכה משייח גדול בזרם הסלפי בסוף המאה ה-20, לא רדיקלי, כן? לא איש אל-קאידה, אבל מהזרם שנקרא הסלפיזם, אוקיי, של הסלפיזם הלמדני, ויש לו פתווה מפורסם, או ידוע לשמצה, זה תלוי במבט של מי מדבר, שבו הוא אמר שמוסלמי שאינו יכול למלא את חובותיו הדתיות תחת השלטון הישראלי, צריך להגר. עכשיו, במונחים קדם מודרניים, זה לא אמור להיות שינוי במחלוקת. יש תקדימים מאלנדלוס, כלומר ספרד, בזמן הרקונקוויסטה, וגם תקדימים מהווהאבים, קצת בהקשר שונה, אבל זה פתווה של סלפי, סלפי סלפי, כן? שהוא אפילו לא מתייחס לדעת הקהל ומה הם המגמות התרבותיות הכלליות בקרב הערבים והמוסלמים. בשבילו זה עניין משפטי, וזה הדין.
אז בסביבה הכללית יש הרבה אנטישמית, כולל פרוטוקולים של זקני ציון ודברים מחרידים, אבל אם רוצים להגיע יותר לחיתוך מועיל, אז אני חושב שאולי כדאי להסתכל על סדר העדיפויות של הארגונים השונים, וחמאס כמובן מתמקד בנו יותר, והסלפים הרדיקליים, יש להם כל מיני נושאים אחרים נגד המשטרים שלהם, אפגניסטן ובוסניה, סומליה, לא אוהבים אותנו, אבל זאת הסיבה שהם פחות מתמקדים בנו. האם יש לי זמן להתייחס גם למה שאמר אלי? אני קטונתי, כי קודם כל כי המומחיות העיקרית שלי זה לסלפים ולא לחמאס, ואני גם לא מתיימר לעסוק בהערכות מצב מדיניות וצבאיות. כאזרח אני יכול להגיד שנדמה לי שכולנו התרגלנו לדפוס מסוים, וכן, דברים נחתו עלינו כהפתעה. וכל מה שיש לי להגיד על כך הוא שבניגוד לסלפים, הם מאוד ברורים, זה קשה להם לא להיות ברורים בגלל הדוקטרינריות שלהם. יש משהו מתעתע באחים המוסלמים וכל מי שיצא מהם, כמו חמאס, וזה עם גם שנויים במחלוקת יותר במחקר, אז אני ממש קטונתי מאשר לנתח את הסיבות, את התזמון וכל זה. אבל חוץ ממה שהזכרת, נדמה לי שיש שינויים גדולים שעומדים על הפרק במזרח התיכון, וזה במקצת אולי שינוי דפוס פעולה כדי לסכל את הברית הגדולה בין ישראל לעולם הערבי הסוני. הלוואי והיו לי תשובות טובות יותר. כן, טוב, תודה רבה על הדברים האלה, תודה לכל הדוברים על ההרצאות המרתקות ועל המענה לשאלות שקיבלנו מראש, תודה לכל השואלים. זמננו תם, לכן אנחנו לא נוכל להמשיך כאן את הדיון, אבל אנחנו נשמח לקבל משוב דרך קישור שאופרי העבירה או תעביר עכשיו בצ'אט, יש קישור? העברתי ואני אעביר עכשיו שוב. כן, אז זה יועבר שוב, אז אם אתם רוצים לשלוח עוד שאלות או איזה שהם פידבקים על הדיון שהיה כאן, אנחנו נשמח לשמוע. תודה לכולם, ונאחל לכולנו ימים שקטים, ביטחון ובריאות. תודה. תודה רבה לכולם, תודה לדוברים והנוכחים. תודה. תודה לכם.